התאריך היום? 5 למה? וואי, מאחר לי. מה עשית? כלום. שנה עם זיג ורק שיחקתם דוקן? אוי שמנו, קיבלתי כבר מאז. ובארץ לא היינו אף אחד מאז שחזרת? לא, אמא. טוב, אני עלי לחץ. זה בטח כמה ימים, זה קורה. בינתיים מה זאת של החוצה? בדרך כלל יש לך כאבים לפני, נכון? עצבים? את לא מרגישה משהו? ואת בטוחה שלא... לא. טוב, איפה המפתחות של האוטו? פה. אני כבר באה. לאן את הולכת? לקנות בדיקה. איזה מגזימה את? ראי, את חולה? לא. אז למה אמא קנתה מתחום חדש? מה? תראי. זה בדיקת הריון. מה יהיה לנו החדש? אבל שזאת תהיה אחות. מה, אמא, נראה לך? וואו, איזה יום. מה קורה? מה לא קורה אולי? מה? מה, זה שלך? נראה לי חושדות שזה של אמא. מה קורה? תגידו, בא לכם פיצה היום? יש לי חשק מהבוקר. מה, אמא, נהיו חשקים? חשקים למה? רוצה לו פיצה גם איזה מלפפון חמוץ? רי, אני לא מבינה אותך, דברי עברית. דרי ראתה שקנית בדיקה, נו. כן, אמא, מה שנראה כמו מתחום. תתעסקו בעניינים שלכם בבקשה, בסדר? תודה.